רודי ספילמן נולד ב-1950 בבואנוס איירס, ארגנטינה. הוא למד בפקולטה למשפטים במדעי החברה באוניברסיטת בואנוס איירס. ב-1989 עלה לישראל עם אשתו וארבע בנותיו. כיום הוא מתגורר באילת. הוא עוסק באופן קבוע במדיטציה והמציא את שיטת קאפה, תיקון מצבי רוח באמצעות מסר עצמי. טכניקת עזרה עצמית. פורנוקטו ורוסירופטה הוא ספרו הראשון המתורגם לשפה העברית. פורנוקטו. אני כמעט כל הזמן יש לי בעיות, אבל אני אף פעם לא יודע מה לעשות כדי לתקן אותן. ובסוף הן תמיד מסתדרות לבד. פורנוקטו. לחיים לבד, בכוכב, יש דברים טובים ודברים רעים. שמתי לב לדברים הטובים מאוחר יותר, כשהגעתי לכוכב ארץ. זהו סיפור נוגע ללב של שני צעירים הנחשבים מפגרים בעולמנו. ישויות מכוכב אחר, תרתי משמע. בעדינות וברגישות, ספילמן מראה לנו כיצד הטיפשות והבורות עשויות לפתוח לנו את שערי העושר, הקשה כל כך להשגה. הסיפור מתרחש בעיר דמיונית ומתאר מקרוב את אהבתם הקסומה של פורנוקטו ורוסירופטה, שמצליחים אל מול כל המכשולים לפרוס כנפיים ולעוף, ובעיקר למצוא מחדש זה את זו, להציל זה את זו ולאהוב זה את זו בשלמות ומכל הלב, כפי שרק שניהם יכולים לעשות. זהו סיפור על חשיבותם של רגשות ועל הצורך של כולנו להאחז בלי להרפות בתמימות ובראשוניות של החוויה. זהו סיפור שמזכיר לכולנו כי במציאות המוטרפת והתזיזית בה אנו חיים, חשוב לעצור לרגע, לנשום ולהכיר בעצמי ובאחר. זהו סיפור שהוא בעצם אגדה, שחוזר ומזכיר לכולנו איך בכל אחד ואחת מאיתנו קיימת האפשרות לחיות ולאהוב בצורה טבעית, שלמה ומיוחדת, בדיוק כמו פורנוקטו ורוסירופט. אנחנו כל שנה מפגרים ליוצרים שלנו, ואנחנו היום מפגרים גם לרודי, שאני כבר ביקשתי להתפגש איתך אצלי במשרד, ונפגשתי עם רודי אצלי במשרד, והספר שלו, שאני אפילו לא פוחד לקרוא את זה, אני רוצה להגיד כך, הוא ריתק אותי כי צריך להיות עם ראש מאוד יצירתי כדי לחבר ספר כזה, אבל זה לא הספר הראשון, והייתה לנו שיחה מרתקת. דרך אגב, אני הבטחתי לך שאני אעביר את הספר גם לקריאה וגם אופציה לתרגום, אנחנו לא שכחנו את זה, ואני מקווה גם שנוכל לעשות את זה. אני חושב שהייתי עם ביתך שעכשיו מצלמת אותנו, כן, אצלי במשרד. אז אני רוצה באמת להגיד לך, א', תודה, וב', אנחנו באמת צריכים לבחון כדי לראות, אולי נתרגם אותו לפחות לאנשים קוראי השפות. קודם כל אני רוצה להודות לראש העיר, מר מאיר יצחק הלוי, ולגברת שושה דרור, מנהלת הספרי העירוני פה באילת, על כך שהזמינו אותי לכאן היום לפתיחת שבוע הספר. ובהזדמנות גם לברך את עמיתי ארבי אטיאס,
שיהיה לו בהרבה הצלחה בספרו, ספרו החדש, ובעיקר הרבה בריאות. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולספר לכם על ספר אחד מתוך 10 ספרים שכתבתי, והראשון שתורגם לעברית והוצא לאור על ידי סטימצקי, השם הקשה, טוב המוסיות כאן. לא צריך, אני התאמנתי, כן, השם לא אומר כלום, לא רק בעברית, לא בספרדית ולא בשום שפה אחרת, אבל זה סיפור בפני עצמו. אני רוצה לספר לכם בכמה מילים. הספר הוא נובלה קצרה, רומן בין שני צעירים שהגיעו לכדור הארץ מכוכב אחר, לא ידוע. הם נחשבים פה אצלנו כאנשים שסובלים פיגור שכלי ברמה מסוימת. עכשיו, מתאהבים, ואני חייב לומר שיש בספר כל כך קטן, תשמעו, זה מיועד לאנשים שחיים בלחץ היום. פשוט אפשר לקרוא ביום אחד ולגמור עם הכל. ופה יש הרבה עקרונות, עקרונות לחיים, פילוסופיית חיים. ככה אני נולדתי, חייתי, ופתאום אני אספר לכם בסוף, אם ניתן לי הזמן, איך נולד הספר. אבל עכשיו אני רוצה להגיד לכם שיש בתוכו כאילו שני טקסטים. אחד זה עלילה, כמו כל ספר, מנסה לפתות את הקורא שהוא ירצה להמשיך לקרוא, להגיד, לדעת מה יקרה הלאה. זה פחות או יותר, אמרו לי שהושג המטרה. אבל מה שהכי חשוב לדעתי זה הטקסט השני, מה שמוסתר בין השורות. זה מדובר על עקרונות, על פילוסופיית חיים, על יחס בין אנשים, על התייחסות לזולת. ופה אפשר ללמוד. כאילו הסתירה שבספר הקורא מגלה שעד כמה אנחנו צריכים לקבל ביקור משני צעירים כאלה תמימים שבאים ממקום שבו העקרונות הם הבורות והטיפשות, וללמד אותנו איך לחיות באושר. באושר מים א', כי אנחנו מתמחים באושר מים. אז הם עוברים הרבה הפתעות, ובסוף אני רק אגיד לכם שהסוף מאוד מפתיע, אבל גם הגיוני. לא רוצה להעריך יותר מדי את הסיפור, כי אחרת אני אגמור עם זה. אבל אם תרשו לי, אני אספר לכם איך הספר נולד, כי זה סיפור בפני עצמו, יש לו לידה מוזרה מאוד. אני כרגיל פתאום יום לפני זמן מה נאלצתי לכתוב, התחלתי לכתוב, ופתאום אחרי שמיליתי דף נעצרתי לגמרי. זה גם רגיל, זה נורמלי. למדתי להתאזר בסבלנות, הרבה שנים שאני כותב, אז חיכיתי שבוע, 10 ימים, זה לא עזר. לקחתי את הדף ושמרתי בתוך המגירה. זה גם דבר לא רגיל, כי אני מזמן נעולים שלי התרגלתי לזרוק כל דבר שהייתי כותב מתוך התייבשות, התביישות. אז הפעם שמרתי את הדף ושכחתי לגמרי. עברו חודשים רבים, אולי שנה,
ואז פתאום בלילה אני מתעורר עם הרגשה כל כך מוזרה שאף פעם לא קרה לי, כאילו יש לי סיפור בתוך ראשי שמישהו שלח, כאילו אני לא... מישהו שלח, היה בתוך ראשי את הכל, התחלה, אמצע וסוף, והסוף. התחלתי לכתוב באותו לילה כמו מטודף, והתלהבתי כל כך, כי תוך כדי כתיבה הרגשתי שאני בתוך סיפור, כאילו אני גם הקורא. בסוף סיימתי את הסיפור, וכשהקראתי אותו לאשתי, כי היא שותפה שלי, יש לנו הרבה חלקי דעות, אבל אחרי 40 שנה יש תמיד אפשרות למצוא משהו משותף, ויש משהו מאוד גדול, שזה העקרונות והפילוסופיית חיים שלנו. התרגשנו נורא כשאני הקראתי אותה, הקראתי לה אותו. ואז בעצם זה מה שקרה. זה מה שרציתי לספר לכם, וכדי לסיים, לתת זמן לאמיתי, להגיד לכם שאני מזמין אתכם לקרוא באגף הספר שתי שורות האחרונות, דבריה של הלקטורית מטעם סטימצקי, מה היא חושבת על הספר, לא עליי, על הספר. אוקיי, תודה רבה.